היא פחות טובה באיתורים וכולי, היא פחות מוזיקאית, אבל ידעת הטכניקה, והיתרון הגדול אצלה היה שהיא תהילה בכל אירופה, הייתה באיזה, היה לכם גם את הקטע הזה של תזמורות ומשלחות. אז כן, בהחלט כן, רק גם אני הייתי פחות טוב באיתורים, מעולם לא הייתי נגן ג'אז או מוזיקאי ג'אז, אני מאוד אוהב ג'אז, אני מאוד נהנה ומתחבר ולהקשיב, לכשעצמי, אני לא הטיפוס המאלתר, לא במוזיקה ולא בשום אספקט אחר של החיים שלי. אנחנו נדבר על זה אחר כך גם יותר לעומק. אבל כן, בהחלט הסתובבתי, עשיתי אין ספור גיגס, חלטורות, גם בתור ילד, עם להקות והרכבים ותזמורות וכולי. תיכון עשיתי בירושלים, בבית ספר למצוינות, מה שנקרא בית ספר למדעים ולאומניות של העמותה למצוינות בחינוך. מוזיקה זה בנשמה וזה בדם, וזה תמיד היה ותמיד יהיה. כל יום אני מנגן, וכל יום אני עושה מוזיקה, ואני חושב מוזיקה, ואני חולה מוזיקה, ואני נושא מוזיקה. אבל עוד רגע אני אעבור לשיפט הזה, אבל אני רק אציין לפני זה שכשאנחנו מסתכלים ממרום שנותינו היום על ההשתלשלות של החיים שלנו, ואנחנו היום רק בדיעבד רואים איזשהו שביל that makes sense, שהוא הגיוני. אם אתה לוקח ואתה חושב אז שככה זה הולך להיות, ואתה מנסה לחבר את הנקודות, אין מצב. שום קשר. אין מצב שאתה רואה דבר כזה. אני חושב שאני... אבל אגיד על עצמי שלא ידעתי שאני פתאום יהיה 10 שנים בארצות הברית ויעשה כל מה שאני... בדיוק, זה נכון לכולם, אני בטוח שזה נכון לגביך וזה נכון לגבי כל מי שמקשיב וצופה בנו כרגע. וקיבלו אותי לעבוד בתור מנהל שיווק פרויקטים, פרויקטים חדשים של נדלן באנגלו-סקסון. ושיווקתי בצפון תל אביב פרויקטים בגוש הגדול, שאז היה בהתחלה של החיתולים של הבנייה שלו, ובצהלה היה להם פרויקטים. זאת למעשה החשיפה הראשונה שלך לנדלן. האמת שיש לי, אני עוד רגע אני אספר על חשיפה עוד לפני זה במשפט, אבל כן, פשוט מצאתי את עצמי עובד בתור זה, בשביל 2,000 שקל בחודש, ו-500 שקל על סגירה של דירה שעולה כמעט 1,000,000 שקל. אז, אבל לא ידעתי כלום, לא הבנתי כלום בנדלן. ידעתי פשוט לייצר אינטראקציה, אני בן אדם נחמד, אני דובר שפות, הגיעו בעיקר אמריקאים וצרפתיים, ושם מהר מאוד התגלגלתי לתיווך, ועבדתי בתיווך בהרצליה פיתוח כפר שמריהו, שזה היה טעות נוראית, כן, כי מי מתחיל, איזה בחור צעיר מתחיל בנדלן, במקום להתחיל בסחירויות ברמת גן, התחלתי מלמכור בתים של 3 ו-5 ו-10 מיליון. הכי קשה והכי יקר. הכי קשה והכי יקר בתקופה... אם אתה סוגר אחד, אתה מסודר, אבל עד שעד לסגור משהו כזה זה מטורף. לא מכרתי שום דבר, סגרתי כמה סחירויות קטנות, אבל זה באמת עזר לי לפתוח את הראש ולהבין מה זה נדלן. כי התעסקתי עם באמת האנשים שהיה להם כסף, אנשים שהתקשרו אליי וחיפשו השקעות, חיפשו עכשיו קרקע ולבנות ויזמים, ואנשים שחיפשו לקנות, לשפץ, למכור ולעשות כל מיני פרויקטים. פתח לך את הראש. וזה התחיל לפתוח לי את הראש, כן, עדיין... כמו שרוברט קיוסאקי אומר, תקיף את עצמך, אתה ממוצע של האנשים שמקיפים אותך. אז פתאום נפתחו לך עוד מחשבות ורעיונות. ובלי הטריק. אז בדיוק, אז הבנתי את הקונספט של הכנסה פסיבית בפעם הראשונה בחיים, עדיין לא ידעתי על שום דבר אחר חוץ מנדלן. באותו הזמן, קיוסאקי דיבר על נדלן, אני באתי מתיווך נדלן, אז נדלן זה מה שהיה לי בראש, לא ידעתי על שום אפיק אחר או ערוץ אחר שאפשר לייצר הכנסה פסיבית באותו הזמן. ולכן לקחתי את מה שאני יודע, שזה נדלן, אבל אני, כאילו, אני בקושי סוגר את החודש. אין לי לא כסף ולא שום אמצעים ולא דרך לעשות את זה. אז מה אני עושה? רגע, הקורס הזה של ה-No Money Down, בסופו של דבר לימד אותך, No Money Down? לא, לא עשיתי עם זה שום דבר. הוא לימד אותי No Money Down. למעשה,
חוויתי את המניפסטיישן שלו. הוא בא לידי ביטוי בפעם הראשונה ב-2008, כמה שנים אחרי זה, כבר אחרי שהתחלתי לקנות נדלן, והגעתי באמת לנכסים, כמו שאמרת כרגע, נכסים בעלויות של אלפי דולרים בודדים. אוקיי? שכאילו, לכל מי שאני מספר לו את זה, וכל פעם שאני מדבר על זה ואני מזכיר את זה לעצמי, זה נשמע פשוט הזוי. הזוי לחלוטין. אבל עשיתי מיפוי של כל האזורים, וישבתי במשך חודשיים, משהו כמו 7, 8, 10 שעות ביום על האינטרנט, על המחשב, והגעתי לחמש ערים שבהן אני יכול להרשות לעצמי לקנות נכס, בטווח של עד 10,000 דולר. אני יודע, אני אומר את המספר הזה, זה נשמע זוי, זה נשמע מטורף. רגע, וזה אתה מדבר על איזה שנה? אני מדבר על סוף 2014, תחילת 2015. במרץ, בפברואר-מרץ 2015, עליתי על טיסה לארצות הברית, מתוך תקציב מאוד מאוד מצומצם שהיה לי, זה היה כל החיסכון שלי. 40 אלף שקל, הוצאתי 400 אלף שקל, אז סך הכל עשיתי עסקה מאוד יפה, תוך כדי לימודי נדלן. אבל אתה יודע, אתה לא יודע באותו רגע שאתה נמצא, אתה לא יודע שהכל מסביבך פנינים והכל מסביבך זהב. אתה מסתכל, אתה אומר, רגע, 26 הזה, הוא הוריד לי עכשיו ל-18, אולי זה ירד פתאום ל-10 ואני אפסיד, ומה אני אעשה? זה דווקא לא מה שחשבתי, זה לחלוטין לא מה שחשבתי. אני חששתי שהוא ימכור את הבית. חששתי שכבר עשיתי את כל הדיו דיליג'נס, וכבר מצא חן בעיניי הבית, וכבר פגשתי את הדיירים, וכבר הצעתי את זה, ופשוט חששתי שהוא ימכור את הבית, כי מה אני בא? מי מנהל איתו מסע ומתן, ממאי עד לא יודע כמה, עד אוקטובר. בסופו של דבר אמרתי לו, תשמע, בדצמבר אני חוזר, באוגוסט של 2005, וזה היה אחרי שחזרתי לארצות הברית, מיד הבנתי ש... אני חייב למצוא ג'וב טוב, התחלתי לעבוד בתור מנהל מחירות באייטק, לא עובד בצורה הזו, כי אני יכול לשבת כל היום ולחשוב ולעשות מדיטציות, ולעשות לשבת כל היום על הקורסה בסלון, זה לא ייקח אותי לשום מקום. זה מורכב מכמה חלקים, אוקיי? החלק הראשון זה בהחלט what you think about expands. מה שאתה חושב עליו מתרחב. כשאלוהים ברא אותנו, ואני לא נכנס כרגע לחלק הדתי של הדבר הזה, אבל כשאלוהים יצר אותנו, יש משפט שהוא ברא אותנו בצלמו. עכשיו, למה הכוונה? זה שלהבדיל מכל היצורים האחרים על הפלנטה, לגזע האנושי יש את יכולת הבריאה. יש לנו, לבני אדם, יכולת לברוא, יכולת להמציא. יכולת לקחת משהו ולהמציא. אנחנו המצאנו כוס, אנחנו המצאנו עכבר של מחשב, אנחנו המצאנו את האוזניות האלה, המצאנו, אנחנו בראנו את זה. אוקיי? קופים לא יכולים לברוא שום דבר, עריות לא יכולים לברוא שום דבר, פשוט יצורי טבע. ועוד עסקים נוספים שכבר מייצרים לב, פשוט רציתי לקחת את הזמן הזה שאני עובד כשכיר, ולעבוד בשבילי, על הנכסים שלי, על העסקים שלי, וזה הטריגר הזה שניק נתן לי, שהוא אמר, תקבל החלטה, תלך על הדבר הזה, ונוצר בינינו קשר הרבה יותר מזה, התחלתי להזמין את ניק לישראל, עשינו איתו כנסים פה בישראל, עשיתי איתו והתחלתי לייצר איתו ביזנס, בכמה ערוצים, בכמה אפיקים. רגע, אתה אומר את זה כאילו, הזמנתי את ניק לישראל, כאילו, אתה פה בישראל, הוא שם, כן, הזמנתי את סטיב ג'ובס לישראל. אני פה בישראל, ו... שלחת לו איזה ברכה, כאילו, מה? פשוט נוצר בינינו קשר. איך היה תהליך? כשהוא היה כאן, נוצר בינינו קשר. קשר אישי. שהוא היה פה? הוא בא פה לאיזה מטרה? להעביר הרצאה. עומר הולך, הוא יוצר קשרים, מדבר וזה וזה וזה, ויש לו את רומן בבק-אנד, שיושב איזה, אז זה דוגמה לשילוב, שכל אחד באזור הנוחות שלו, אף אחד לא מרגיש לחוץ, אם פתאום רומן צריך להיות איש, לא יודע, יותר מוחצן, שזה לא הוא, או עומר פתאום לעשות את האקסלים, אז באמת לקחת כל אחד את היתרונות שלו. אז אני חושב שזה די פה ההזדמנות, יפה. זאת אומרת, בן אדם צריך להבין את החוזקות שלו. אז בדיוק, אז כשאנחנו מדברים על הזדמנויות מתאימות, אנחנו מדברים על להתאים את ההזדמנות הנכונה לבן אדם, זה דבר ראשון.
דבר שני, להבין שישראל, 2019-2020, ארצות הברית, 2019-2020, לא מה שהיה בישראל 2009, לא מה שהיה בישראל 2015. העולם כן. משתנה כל הזמן, והיום בקצבים כל כך מהירים, שאנחנו חייבים לדעת ולנתח את ההזדמנויות האלה מאוד מהר.